זה אור אדום חזק. אבל לא מהר עכשיו. כן, שאל אותי רענן. כן. מתי תפנה לאמוץ ולגילי? לאמוץ ולגילי או לאמוץ או לגילי? סבבה, אוקיי. מתי נפנה, את האמת הכי טוב שהם פונים לאמוץ זה שצריך קפצות, כי הוא חייב לי. יש לו, לא יודע, 7, 8, 9 שנים של חוב, אז הוא מכסה אותם בהדרגה. לגילי פונים שצריך תשובה לחידוני קולנוע במוטיקונס. זה בכלל. זה כאילו, גם. אמילי, מהו מקור השם ולמה לא גוץ? כי גוץ זה שם בעייתי והוא לא פוליטיקלי קורקט. אמילי זה שם שנשמע גריצווייק, לא יודע. צרפתי. צרפתי. לא, זה, כן. היינו צריכים לקרוא להם באמת אמילי, כי זה גם יותר מתאים. מוכת כמוני שהיינו צריכים לקרוא לו צילי. צילי, תכל'ס, צודק. למרות היינו צריכים לקרוא צילי. צריך מצא, אוקיי. דמיין את גילי ואמוץ בעוד 40 שנה. מה אתה אומר? שני ילדים בני 22, קטינים. אמוץ וגילי עוד 40 שנה? לא יודע, אחרי חציית המדבר. אם אמילי היה תבשיל, תן מתכון. 6 כוסות אורז. וזהו. ואחרי 6 כוסות אורז, אפשר להוסיף קצת בייקון. אילו דברים ייקחו איתם אמוץ וגילי לאי בודד? זו שאלה טובה. אילו דברים אמוץ וגילי ייקחו איתם לאי בודד? האמת זו שאלה שהיה לי תשובה עליה. אמוץ וגילי ייקחו אותם לאי בודד. יוחאי אמר סירה. תכל'ס. לא, למרות שלא, אמוץ לא נראה לי ייקח סירה. אמוץ הוא האחרון שיקח סירה. אמוץ יבנה סירה מסנדו רוב הסיכויים. גילי, תיקח איתה שבק. כן, אני יודע. הם יצטרכו, את האמת אולי הם יצטרכו לקחת את מונש להתאבד, זה גם לא... האם מונש. האם מונש. כתורת אחידה. לא, זה עשינו? לא עשינו. כתורת אחידה, כיצד פעלה הבייביסיטר של גילי? היא לא פעלה בכלל, בגלל זה גילי למדה לטפל בעצמה ולהיות בייביסיטר לבד. אני חושב שהבייביסיטר של גילי הייתה יצור לא מתפקד. זה מה שאני חושב. לא, היא הייתה יצור לא מתפקד וגילי הגיעה בזמן, כנראה בשלב מוקדם של החיים, שאם היא לא תהיה בייביסיטר אז אף אחד לא יהיה. מה היית רוצה לאחל לאמוץ וגילי? מה הייתי רוצה לאחל לאמוץ וגילי? מה יש לאחל לאמוץ וגילי? שאלה מצוינת. מה הייתי רוצה לאחל לאמוץ וגילי? אפשר בהמשך גם? כן, זה נגיע לזה אחר כך. לאחל לאמוץ וגילי זה שאלה קשה. אז אני סימנתי לי לך. ספר לנו משהו שרק אתה יודע על אמוץ ומשהו שרק אתה יודע על גילי. אני אתחיל מגילי דווקא, כי זו שאלה היחידה שבא לי תשובה מוכנה. מה רק אני יודע על גילי, שגילי תמיד צודקת. זה לא ברמה של הקלישאה, אלא בגלל שאני יודע שאני תמיד צודק. אז עוד לא יצא לי לחלוק על גילי בכלום, חוץ מנושא אחד, שזה שימוש במילה ספציפית בשפה העברית, שגילי יש לה התנגדות עקרונית על המילה הזאת, ולי לא. וחוץ מזה, זה הבן אדם שאני הכי מסכים איתו בעולם על כל נושא הזה. שזה כל פעם, אני לא החלטתי אם זה בגלל שאני מפחד ממנה, או בגלל שהיא כאילו, לא יודע, זה פשוט מאוד מוזר כל הקטע הזה. משהו שרק אני יודע על אמוץ. כן. אני לא חושב שזה למצלמה, הדברים האלה, מה שרק אני יודע על אמוץ. עד עכשיו אף אחד לא ענה על השאלה, אני יודע. משהו שרק אני יודע על אמוץ. בטוח יש משהו. לא יודע, זה גם אני צריך לחשוב על גילי, כאילו, יש. ספר לנו על עלילות שאתה מכיר עוד אותם. עלילה ראשונה זה שהוא
בוא נראה, עלילות. קודם עלילות עם הפלוטי, אני חושב שחלק מהם היה עלילה. אני חושב שהאשימו אותו בחלק, והוא פשוט נהנה לקחת קרדיט. אתה היית בקטן, אני חושב שמבוגרים ממך האשימו אותו בחלק והוא נהנה לקחת קרדיט. אני חושב שהסיפור עם ההקאות הוא כך כל פרופורציה. עלילות נוספות, האמת במקרה של אמוץ רוב העלילות אמיתיות, כאילו חלקן עלילות דם אבל רובן אמיתיות, כאילו הייתי עד לרובן. מהו הסיפור האמיתי מאחורי כרטיס הטיסה המסתורי שקיבלו בחינם בנלחם? הוא עדיין מסתורי מבחינתי הסיפור, כאילו אני הבנתי שהם קיבלו בחינם, שאלתי את גילי מלמלה משהו, שאלתי כמה קיבלה מלמל וזה הסתכם, כאילו היה מלמולים, אני באמת שאני לא יודע, כאילו אני זוכר ששאלתי אותם ושהם ענו לי, אבל בסוף אני לא יודע, כאילו נשארו מלמולים. אני מצפה יותר תמלא שאלה. מהו הדבר הפרוע ביותר שעשו אמוץ וגילי? הדבר הפרוע ביותר שעשו אמוץ וגילי הוא לנסוע ללטביה בלי מצפן, לא יודע, כאילו, משהו, כאילו, אני חושב שכן, לטביה היה ההרפתקה הכי פרועה בחיים שלנו, אני חושב. מה סבלטביה? זו שאלה מצוינת, מה לטביה, וגם הם שואלים את עצמם עד היום, ובגלל זה אני חושב ההרפתקה הכי פרועה. היה קונקשן, והם סוג של נתקעו בלטביה עם הקונקשן, הם היו שם איזה 12 שעות בריגה או משהו כזה, כן, וגילי שלחה וואטסאפים כאילו מזועזעים מלטביה, כן, זה היה בלטביה, אני חושב שהם היו בריגה, בדרך לסקנדינביה. אני לא יכול להגיד שדרום אמריקה היה חוויה פרועה, כי זה ממוסד. זה לא רק כי זה ממוסד, כי זה נשמע מאוד לא פרוע כמו שהם תיארו את זה. אולי יש לנו בדרום אמריקה. אולי הסלאר. סלאר, כן, בחר מקום טוב לאכול בו. כן, אבל זה לא החוויה הפרועה שהם יצאו אליה, זה היה חוויה שהם נקלעו אליה. אני חושב שלטביה, אבל זה נשמע לי... כיצד נקרא אמוץ בילדותו? הרבה שמות. יש את השם obvious שזה המוצא, יש, קראנו לו שיח, קראנו לו גוליגן, קראנו לו לקרוא לו בוץ, קראנו לו שמנעו. עד שהוא התחיל להחזיר היה אפשר לקרוא לו שמונה. ולמרבה הצער אני יכול להגיד איך הוא לא נקרא בשום שלב, שזה סוג של מחדל, אף פעם לא קראו לו אח של הס. זה תקלה. תקלה שלך? זה שלי, גם שלכם. בואו נודע לאמת כאן. הוא באמת אף פעם אח של הס. איזה דמות מהאגדות היא גילי? האובייס היפיפייה נרדמת, אבל אני חושב שיש תשובות יותר טובות מזה, כי היא לא באמת, אם אני יכול לקחת דמות מסרט מצוין, אז דרופי זה לגמרי גילי. דרופי זה הכלב שעומד במעלית ועושה ככה, ויש לה והוא ככה. הוא תמיד יודע בדיוק מה קורה, הוא אף פעם לא ישן, אבל הוא תמיד היה כאילו עוד שנייה נרדם. אז דרופי כאילו לגמרי. אז הדמות מהאגדות הוא אמוץ. אמוץ הוא... שאלה מעניינת. דמות מהאגדות. טוסבר האינדי הגיבור. טוסבר האינדי הגיבור. הוא מתאים לו לטלטל את הבור עד שהוא ייפול תכלס. כאילו זה מחשבה של אמוץ. להזיז את הבור, להזיז את הבור, כן. איזה סיבה יש לאיתן לעצור אם אמוץ אינו עייף? שום סיבה. חוץ מזה שהוא גם הוא עייף. או שהאמוץ שוקל קצת יותר ממה שהוא אמור לשקול באותו זמן, או בגלל שהאמוץ הוא חצוף. זה הסיבה, כי האמוץ הוא חצוף. מה הם חוקי גילי, והאם לאמוץ הייתה יד או רגל בהתקנתם? זו שאלה טובה שמובילה לנושא שלם. חוקי גילי זה החוקים שקשורים לרכב, שהחוק היסודי זה לא משאיר תיקים באוטו. ויש עוד כל מיני חוקים נלווים, שכאילו שהם זה סוג של רוח הדברים.
עכשיו, הסיבה שנקראים חוקי גילי זה כי בסוג של גילי לקחה אחריות העניין, אבל לי אישית יש הרגשה שלאמוץ כן הייתה יד ורגל, והחקיקה שלהם הוא כבר מגלגל את זה. כי אני חושב שחלק מזה המפצות שלו שהוא לא מוכן לקחת אחריות. זה נהדר. מה, ומה אתה אומרת על זה? כן, תכניס לאנשים. גם. מתחיל לנפח להם. גם כמו כל זוג נשוי, מישהו צריך יותר קל שאומר, אתה יודע, אחריות עליי. לקחתי את זה עליי, תגיד להם שזה אני המצאתי, כי כבר גם ככה כולם חושבים שאני משוגעת בקטע הזה, אז כן, אז אני בטוח שיש לו חלק וחלק. מהו מקור הביטוי זה כדאי לי, ואיפה הוא פוגש אותך ביום יום? בתור אבא לילד. בתור אבא לילדים, את האמת אני פוגש את זה עם יוחאי, הוא עוד לא אמר זה כדאי לי, אבל זה בדרך, הוא אמר את זה כבר ב-16 דרכים שונות, של בקטע של כל פעם שאני עושה משהו שיביא עליי את זעם האלים ואת חרון אפו של אבא שלי, אז כן, יוחאי שכלל את זה לפרצוף זה כדאי לי, שהוא מחייך לך בפנים אחרי שהוא חרון אפך יצא עליו ועברה וזעם ומשלחת מלאכי רעים, אז הוא מחייך, וזה כמו שהמוצא אומר זה כדאי לי אחרי שגם עליו היה עובר עברה וזעם ומשלחת מלאכי רעים. שאלה אחרונה, תן טיפ של אלופים. טיפ של אלופים. שצריך להיות אלופים קודם. הייתי אומר גילי תמיד צודקת, בהמשך לקודם, כי זה נכון. אבל טיפ של אלופים לאמוץ וגילי? או לאומה. לאומה זה קל. לאומה זה תמיד תשמחו לאמוץ וגילי, בדרך כלל יודעים מה הם עושים. זה די קל. רוצה שאני אחזור לשאלות קודמות או ש... יש איזה שאלות ספציפיות? ימה תרצה לאחל, למרות שזה עד כאילו בשאלות אתה די עונה עליהם עד עכשיו? כן. אני חושב שלא. אפשר, אתה יודע מה אפשר לאחל להם? אפשר לאחל להם שהילדים שלהם יאכילו אותם כמו כל מה שהילדים בבייביסיטר עוד לא יאכילו אותם. נשאלת השאלה איך יצא לשני הילדים הקטנים במשפחה, איך הילד הגדול שלהם מתנהג לשני הורים שהם קטנים? הוא יהיה ילד... שני הורים שהם אחים צעירים. הם אחים צעירים אחראים, אבל הם שניהם מקים את הקונספציה של אח צעיר מפונק, כי שניהם אחי לא. אמות מסיבות שפשוט הבהירו לו שזה המצב. גילי, אני עוד לא שאלתי אותם לגבי העניין הזה. אבל כן, הם אחי לא, כאילו, אחים צעירים. יוחאי, שאלתי אותו, בתור אח גדול, אתה יודע שהם שניהם אחים צעירים, מה אתה יכול לספר להם שהם לא מבינים? אני לא זוכר, הוא אמר משהו כמו... הוא אומר... שאלתי אותו מה ההבדל, כאילו מה אתה יודע שהם לא זה, אז הוא אומר אני יודע להגיד תודה, וזה הולך להיכנס לסרט. אפשר להכניס את זה על כל כך הרבה שאלות? בטח. מעולה.